כשמשכנות שאננים פנו אליי והציעו לי לעשות איור שיעטוף את התחנה, לא היה לי זמן, לא יכולתי לעשות את זה ואמרתי כן. אז ציירתי את כל מה שמסמל את השכונה הזו, שזה תחנת הרוח, משכנות שאננים, המבנה וכמה בתים, וגגות רעפים ועצי ברוש, ונתתי גם את חומות העיר העתיקה. התחנה הזאת נבנתה על ידי משה מונטיפיורי בשנת 1857. במקום שהתחנה תעמוד עירומה ומוקפת בפיגומים, בואו נעטוף את זה בסמלה, ואם כבר סמלה, אז בואו נשייך את זה לפינה שהיא פינת הילדים, וילדים שתסתכלו בזה מיד זיהו, זה הברון מינכהאוזן, זה דירה להשכיר, זה. כלומר, מישל בגאוניותו הוא קלע בול לסיפורי הילדים האהובים והידועים ביותר. מבחינה טכנית היה פה קושי רב להתאים בעצם סמלה למבנה שהוא לא סימטרי, לא ישר. בכל זאת לעטוף את כולו ב-360 מעלות. זה האתגר הגדול. אחרי שבעצם עיוותנו את הציור ויצרנו פרספקטיבה כלפי מעלה, נאלצנו לחתוך את האיור ולחלק אותו בעצם לחלקים של הדפסה שאותם בעצם התקנו כרגע בשטח. פשוט זרם בטבעיות כזו, שיש דמויות על החומות, יש דמויות באוויר. מכיוון שידעתי שגם האיור הולך להיות גבוה, כי התחנה גבוהה, אמרתי, אני גם צריך דמויות שיהיו בשמיים. עוברי אורח שיהיו פה, האורחים של הפסטיבל והילדים, פשוט יראו עבודה מוגמרת ולא יבינו כמה טכנולוגיה יש מאחורי זה, אבל גם כמה זה פשוט היום לעשות את זה. זה הדבר היפה פה בסיפור. זהו, זה תענוג. אני פשוט נורא מבסוט. אף פעם לא היה לי עונג כזה של לראות עבודה מוגדלת, עוטפת בניין, ועוד איזה בניין.